סאג'ור ואני לומדת פה במגמה לפיזיקה ומדעי מחשב. אני באתי מהכפר שלי כאילו לבד, אני לא מכירה אף בן אדם פה. עצם העובדה שאני יכולתי כאילו להתחבר לאנשים שאני לא מכירה, אז זה נותן לי סוג של ביטחון עצמי להשתלב גם עם נגיד יהודים וגם עם מוסלמים וגם עם כולם. כשבאתי לפה ראיתי אנשים וראיתי שוואלה, יש בי משהו. אני אוהבת מדעים, זה ההשראה שלי כאילו לחיים. This is too much. Okay. What is this 7 out of 10? Very nice. You remember them very well? קודם כל, ציוני בגרות. זה הדבר הכי חשוב. הוא נותן לי את כל הכלים הדרושים כדי להצטיין בבחינות האלה ולעבור אותם בהצלחה. הממוצע שלי הוא 92. הממוצע שלי הוא 94. הממוצע שלי הוא 90. הממוצע שלי 95. בשבילנו הקשיים זה שממוצע ציונים מתחת ל-80 זה כשל, כן? כי זה בית ספר ייחודי ומצוין. הבעיה בחינוך הדרוזי הייתה שהחינוך היה ברמה נמוכה. הממוצע הארצי היה כמעט 5.6, רמה ארצית, והממוצע של היישוב שלנו היה 3.5 בממוצע. לא יכולנו להרשות לעצמנו רמת חינוך כזאת ירודה, כי רמת החינוך היא קובעת את מעמדך בתוך החברה הישראלית. והתקבלה החלטה להקים בית ספר. והלכנו כנגד כל הסיכויים. הפרויקט הזה נולד בשנת 2002 בעזרת משרד החינוך וקרן רש"י. אנחנו הצטרפנו לרשת בתי ספר מיסודה של קרן רש"י. הרשת נקראת דרכה. אנחנו מאוד שמחים לראות שעם כניסתנו להפעיל את בית הספר, ההישגים של בית הספר, שהיו גבוהים גם כך, עלו עוד יותר, והיום בית הספר עומד בשורה הראשונה של בתי הספר המצטיינים בארץ, מכל הבחינות ומכל ההיבטים. לא רק מעמידים תלמידים עם השכלה, עם יכולת להמשיך במסלול האקדמי, אלא גם מהווים איזשהו מצפן, איזשהו מודל, איזשהו רף לבתי הספר האחרים. אחוז ההצלחה בבחינות הבגרות נושק ל100%, אבל במכה הראשונה, בפעם הראשונה, כ-90 עד 98%. בית הספר נמדד על פי מספר התלמידים שממשיכים ללמוד בהשכלה גבוהה. כמובן, אם רצונך להצליח בעבודה כלשהי, אתה חייב צוות מוביל מסביבך. עבודת הצוות עם המורים המובילים הבכירים בבית הספר מתנהלת יום-יום כמעט. פנינה של העדה שחותרת לחינוך ולערכים. אנחנו רוצים לחנך צעירים אחראיים, רציניים, שאפתניים ומנהיגים. צריכים מנהיגים שיהיה להם חזון מכל התחומים. המילה היא חזון. אם יש לנו חזון וחזון טוב שנשאף להגיע אליו, אז שינינו הכל. היופי בבית ספר הזה, שבעצם הוא גם מדגיש את האקדמי המערבי המתקדם, פיזיקה, מתמטיקה, מחשבים, הוא גם שם דגש על הסיפור הקהילתי-חברתי, להיות דרוזי אחר, דרוזי חדש במדינת ישראל. קוראים לי פידה טרודי. סיימתי תואר ראשון באוניברסיטת חיפה פה, בחוג לפסיכולוגיה, והתחלתי ישר במסלול האישי לפסיכולוגיה חברתית. בבית הספר למדעים, שם גיבשתי והפנמתי הרבה מושגים שרק שמעתי עליהם בספרות, בספרים. שם למדתי מה זה כוח רצון, מה זה הערך העצמי, מה זה פוטנציאל הטמון בתוכי.
להיות מנהיג זה גם להיות אחראי, זה גם להיות דוגמה אישית. קודם כל ערכים. כן. ניסיון לחיים. כאשר אני רופאה, אולי אני אחזור לבית הספר ואתן הרצאות כדי לגרות בני בית הספר לא להסתפק במעט. עצם קיומו של בית הספר אז מעיד על היותנו מנהיגים לעתיד. طبعا في ضياع إلى فترة اللي إجا فيها سيدنا السيد وشرع فيها أمور جدا مهمة عن الحكمة، شرح فيها الحكمة. התלבושת המסורתית להיות דתי זה לא חסם להתפתח בחברה המודרנית. לא חסם. מודל שמצד אחד נותן השכלה, מצד שני לשמור כמה שיותר על הזהות הערכית הדרוזית שהיא מאוד חשובה לכולם. אנחנו כאילו לא רק חייבים, אנחנו רוצים כאילו לעשות את הכל בשביל העדה הזאת. אני לא מתביישת בזה שאני דרוזית. זה השורשים, אתה אף פעם לא עוזב את השורשים ואת המקום שגדלת בו. אנחנו אכן חברה סגורה, חברה שמרנית, חברה עם מסורת וחברה עם מנהגים. אנחנו לא יכולים להתעלם שיש מסביבנו גם עולם. עולם שמתפתח, עולם שמתקדם. נרצה או לא נרצה זו עובדה. במעמדים שאנחנו נגיע להם, אנחנו נקדם את מעמד האישה הדרוזית. מספר הסטודנטיות היום הוא יותר ממספר הסטודנטים. גם אם בית הספר נמצא בפריפריה, אנחנו מאמינים שבית הספר הזה יכול והוא יהיה בין 5 בתי הספר הטובים ביותר בארץ בשנים הקרובות. תלכו, תלמדו, אל תסתפקו במעט בשם העדה. תלו את כבודה מעלה מעלה כאנשים המצטיינים במדע, בידע ובתורה. קוראים לי יוסף רמל, מכפר ירכא. לומד בטכניון, הנדסה אזרחית. קוראים לי חטיב מירון. אני בתוכנית מיוחדת עם הצבא שנקראת צמרת. אחרי שאני מסיים את 7 שנים שלי, אני הולך להיות רופא לוחם ביחידה קרבית בשטח. בבית ספר למדעים, כדי לעבור את כל הבחינות כמו שצריך, כדי לשרוד את התיכון הזה, אתה צריך להגיע לרמה של ניהול זמנים ויעמוד משמעת עצמית. מבין 200 איש שסיימו איתי תואר ראשון, אני היחידה שהתחלתי תואר שני, והתקבלתי לתואר שני מתוך כמה מאות מועמדים מכל רחבי הארץ. אפשר להגיד ש3 השנים של התיכון שעברתי בבית הספר הזה, הם אחת החוויות הכי יפות ומרגשות שעברתי, הן מבחינה תרבותית והן מבחינה לימודית. פשוט האווירה שנמצאת בבית ספר, כל החברים שאתה פוגש מכל מיני כפרים שונים, זאת חוויה שאי אפשר לעשות בהרבה מקומות. הקושי שהיה לנו אז בתיכון נותן לכל האנשים שבוגרים בתיכון הזה יתרון עצום לגבי אנשים אחרים. לוקחים תלמידים טובים, מביאים אותם למצוינות. אנחנו רוצים באמת שהנוער שלנו, צעירות וצעירים, יסתכלו קדימה במיקרוסקופ או במשקפת של המאה ה-21, ולא במשקפת של המאה ה-20. חלום של אמא דרוזית שהבן שלה ילמד בבית ספר למדעים.